מה קרה? ירד לך עוקב? אנסקי, למישהו יש בעיה עם האוכל שאני מכינה? נראה לי שלאוכל שאת מכינה יש בעיה עם עצמו. את כל הפרקים של משחקי השף. הרשה לי לגחך? ואני ראיתי את כל הפרקים של בובה בנאי. אתה רואה אותי בונה פה קיר גבס. מיקה, יש נוצות במדיח. כן, ספר לי משהו שאני לא יודעת. יש לך התחלה של שפם. עד בית, לה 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 לה. חג שמח, צורס. מה זה אומנות בינלאומי? בואו נדבר אנחנו המבוגרים. את בגובה של הג'ינג'י. מה באמת קורה עם כל האנשים מעל מטר וקרמבו בבית הזה? מה? נו? מה? מה? קום. מה קום? מכיר קומקום? תחלק בשתיים. מה יצא? חצי קומקום? מדהים, רעיון מעולה, רק מאיפה לא זזל לי לך שנייה, תעשי סיפור שלי עכשיו. היסטרית 1, 2, 3. אני מזהיר אותך, חיה. אני סופר עד 3. וואו, רוני, למדת לספור עד 3? ברכותיי. ציפיתי. ומי לא בא? אף אחד ליום הולדת שלך אף פעם.